מה אתה עושה פה? ראיתי מודעה עם ההצגה שלך, ובאתי לראות. היית בקהל כל הזמן? הסתכלתי מהצד. מה אתה רוצה? אני באתי להיפרד ממך, תומי. אני נוסע. ואנחנו לא נתראה יותר אף פעם. לאן אתה נוסע? זה לא חשוב עכשיו. מה שחשוב זה שאני אדם חופשי. אני כבר לא חשוד בכלום, וכבר לא חייב שום דבר לאף אחד. פשוט רציתי לבקש סליחה על כל הבלגן שעשיתי לכם. הסוכנים שבאו לחפש את האחים שלך, זה היה בגללי. אני מרגיש ממש נורא בגלל זה. אז למה עשית את זה? לא הייתה לי ברירה. אריק זרק אותי לכלא, הייתי חייב להציל את עצמי. אבל אני שמח שניקי ודניאל הצליחו לברוח. בכל מקרה, היה חשוב לי להגיד לך שאתה שחקן ממש מעולה. ממש. הרבה יותר טוב מכל מה שאני אי פעם הייתי. ואני גאה בך. מאוד. תודה. להתראות, תומי. Thank you.